Mamy tołki z rąk. Zdrowiam. אני רק רוצה לנצל את ההזדמנות הזו להגיד לכם, כולכם, אם יש לבן, בת זוג, ילד, קרוב משפחה, מישהו שאכפת לכם ממנו, יום הולדת, אתם מוזמנים להודיע לנו ולחגוג כאן בוורק, אנחנו מבטיחות לפשל עם זה. כל פעם. להביא אותו ממש ברמה שהוא לא ירצה לדבר איתך יותר, אנחנו מבטיחות. סינג'י באמת השקיע בזה המון, אני מתנצלת לגבי זה. הוא בחר שיר, והוא הכין כל מיני דברים. אני מתנצלת, באמת, אנחנו... כן? אוקיי. כן? יש פה עוד מישהו שיש לו מולד? יש פה עוד מישהו שיש לו מולד? גרי, יש לו שחד בערך! מה? איפה הוא? בוא. שמאלה, אני רואה את הבן אדם בורח. נא לתפוס אותו באוזן ולקחת אותו. איפה הוא? הוא זרם החוצה? ברח החוצה. נו, בסדר, טוב. אז, סי-ג'יי, אנחנו נטפל בזה מאוחר יותר, אנחנו נחזור על זה. כן? יופי, כן? אוקיי, יופי. עכשיו זה קורה. למי שעוד לא מבין, זה סי-ג'יי הוא הביזוק של יוסי, והוא תכנן את זה... ובדרך כלל מה שסי-ג'יי מתכנן מצליח עד שזה מגיע אלינו. סי-ג'יי, אתה רוצה לומר משהו ליוסי? כמה זמן אתם ביחד? למה אתם ביחד? מה? מי הכיר ביניכם? שלום. יוסי, שכזה קרה לפני 3 חודשים. נכון, אנחנו גם חוגגים 3 חודשים ביחד באותו יום הולדת שלך. זה פה היה, לא? כן, זה היה פה בדיוק יום אחרי יום הולדת שלי. זה היה טעות שלי. מסכן, הוא הפסיד. מה זה הפסד? כן. לא, זה פשוט ארוך, הוא עומד. לא, אז לידה איתה. אוקיי, אז יוסיצ'קה, אני מאוד אוהב אותך, ותודה שאתה נכנסת לחיים שלנו. שזה לא שומעים. אוהב אותך פושיסטיק. אז זו הייתה זוגיות נורא נחמדה. לא, לא. טוב, אז מזל טוב ליוסי. ואני אעביר לכם הרבה מאוד שנים של אושר. אני רק אומר, אתם רק 3 חודשים ביחד, וכבר עברו לגור ביחד. מזל טוב.